שלום, אני נועם, והיום אני הולכת לספר לכם על מונק, שהוא היה צער נורווגי מנורווגיה, וזה הציור שלו. הצעקה. מונק חי בנורווגיה עם אמו ואחותו. אמו ואחותו חלו בשחפת, ואביו היה איש דתי קיצוני. מונק סבל מהתמוטטויות עצבים. אוקיי, סיפור היצירה. יום אחד מונק הלך לטיול של אחר הצהריים. כשהוא היה על הגשר הוא נתקף התקף חרדה ופחד ותחושה שהעולם שלו קורס. ביצירה הוא מבטא את זה באמצעות הרגשות פחד ובדידות. כיצד מונק מבטא את התחושות שלו ביצירה שלו? על ידי צבע, קווים, תפיסת חלל ועיצוב הדמות. הצבעים הם צבעים חזקים, דרמטיים, שהם שחור, אדום וכתום, ויש לנו גם את הניגוד בין הצבעים הקרים לצבעים החמים. צבעים קרים זה כחול וירוק, צבעים חמים זה אדום, כתום וצהוב, ויש לנו גם את השימוש בצבעים סמליים. השימושים הם בצבע אדום, הצבע של השחפת, אדם, ויש לנו את השימוש בצבע ירוק, שזה הצבע של הקי. קווים. יש לנו קווים מפותלים, מלא עוצמה ורגש, שזה כל הקווים ההם. יש לנו גם את הניגוד בין הקווים המפותלים לבין הקווים הישרים של הגשר. תפיסת חלל. יש לנו בעצם את התחושה שהאדמה נופלת, וזה נובע מהאלכסון של הגשר, שנותן אי יציבות. ויש לנו גם בנוסף 4, זה 4 דברים, זה הסיום. יש לנו גם את הדמות, עיצוב הדמות. אנחנו לא יודעים מי הדמות שצועקת, אנחנו לא יודעים אם זה אישה, גבר, חי או מת. אולי זו אמא שלו מהזיכרון. טוב, תודה שצפיתם. וזה כמה מילים על היצירה של מונק, הצעקה.